שלום ילדים מתוקים! וואי וואי, איך אני מתגעגע אליכם. ואתם יודעים, אם הקדוש ברוך הוא יחליט שכל אחד אמור להיות בבית שלו, אז ככה זה אמור להיות הכי טוב לכולנו. כדי שניפגש בקרוב. מוכנים לשיר איתי ביחד? יוסף, יוסף, יוסף הצדיק, יוסף, יוסף, יוסף הצדיק, יוסף, יוסף, יוסף הצדיק, יוסף, יוסף הצדיק. מוכנים לשיר השני? ראובן, שמעון, לוי, יהודה, דן, נפתלי, גד, אשר, יששכר, זבולון, יוסף ובנימין. אלה 12 השבטים אשר השם הביא ליעקב, רחל, לאה, בלהה וזלפה. מקווה ששרתי עם כל האחים שלכם. אתם יודעים ילדים מתוקים? יש לנו פה אורח, אתם יכולים לקבל אותו? רגע נקרא לו. אתה מגיע? כן, אני כאן. צביקה, שלום. שלום. איזה כיף שבאת. כן. איפה הילדים? הילדים בבתים שלהם. מה? ברצינות? כן, הם לא פה. איזה קטע. טוב, מה עושים? לומדים מהם תורה. איך אני ללמוד תורה? איזה מעצבן. מי? מי עזבן אותך? אח שלי. למה? מה הוא עשה? הוא קיבל שוקולד לבן ואני קיבלתי שוקולד חום. הבנתי. אתה קיבלת שוקולד לבן והוא קיבל שוקולד חום? כן. בסדר, לפעמים אתה מקבל שוקולד כזה והוא קיבל שוקולד אחר. אל תתעצבן עליו. רגע. ילדים, הוא נתקע. רוצים שאני אעיר אותו? איך להעיר אותו? אני לא שומע כלום. זה מעצבן. יש לי רעיון, אני נשאר לו את האוזן. מוכנים? זכור לי. צביקה! צביקה! צביקוש! מה בעיה? למה אכלת לי את האוזן? נתקעת. לא נתקעתי, אני פשוט... נתקעת. צביקוש, לא נתקעתי, פשוט... נתקעת. צביקוש, לא נתקעתי, פשוט... נתקעת. פשוט נזכרתי בסיפור. אני אוהב סיפורים, ספר סיפור. אספר לך. יעקב אבינו, לפני שהוא נפטר, הוא קרא לכל הבנים שלו. מה, לכל 12 בנים? כן. איזה יופי. כן, הם ישבו ביחד, אחד על השני, והם שמעו את הברכה של ברכה שיעקב בערך כל אחד ואחד. והם קיבלו אחד בשני? לא. למשל יהודה, הוא אמר לו, אתה אריה. אמא לאריה! לא, אין פה אריה. הוא אמר לו, יש לך כוח כמו של אריה, גיבור כמו אריה. איזה גיבור הוא? כן, ממש גיבור. וכל אחד שמע את הברכה של השני ולא קינה בו. איזה צדיקים. כן. ואתה קיבלת פעם ברכה הרב בסוף? כן, פעם קיבלתי ברכה מהרב שמואל אליהו. הבן של הרב מרדכי אליהו, איזה צדיק. כן, נכון. בוא נמשיך. אז יעקב אבינו... רגע, הייתי שאלה. כן? מתי הוא בירך אותך? הוא בירך אותי בחלקה של הבן שלי, ידידיה. זה צדיק. כן, זה היה לי בערך לפני שנה. יופי, בוא נמשיך. אז יעקב... איפה הוא בירך אותך? הוא בירך אותי במירון. במירון, אצל רבי שמעון. נכון, אצל רבי שמעון, נכון. אבל בוא נמשיך. אתם יודעים, ראובן, שמעון ולוי קיבלו ברכה לא כל כך פשוטה. מה לא פשוט בברכה? שהם קיבלו תוכחה. מה זה תוכחה? שמישהו מסביר לך מה כדאי לך לשפר בהתנהגות שלך. איזה מעצבן. לא, זה לא מעצבן, חס וחלילה. הם מאוד שמחו כל תוכחה. למה? כי איך הם ידעו מה לתקן? יעקב הסביר להם שהם צריכים לתקן מידת הכעס שלהם. לתקן, לא לעבוד מהר. מה הכוונה? נגיד שמעון ולוי החליטו מאוד מהר להרוג את כל אנשי שכם. נכון, מגיע לאנשי שכם. נכון, זה מגיע להם כי הם נהגו לו יפה לדינה. אבל הם צריכים להתייעץ עם יעקב קודם. נכון, כמו רבא שלהם ורב הצדיק. נכון, אתה צודק. אז הם קיבלו ברכה שהם הצליחו להתגבר את הכעס שלהם, והם נורא שמחו מזה. הוא אמר להם שהם צריכים להיות מפוזרים בכל ארץ ישראל. מי?
שבט לוי. יהיה להם 48 ערים בכל ארץ ישראל. ושמעון, הנחלה שלו תהיה בתוך נחלת שבט יהודה. באמת? כן. יעקב בירך אותם, שאת כל הכוחות שלהם, הם יעשו איתם רק דברים טובים. מה הם יעשו איתם? הם ילמדו תורה את ילדי ישראל. מי הם מלמדים? נגיד למשל שבט לוי, הם מפוזרים בכל ארץ ישראל, כדי ללמד את כולם תורה. וגם שמעון, יש להם כוח חזק, ויהיו ללמדי תינוקות. תינוקות? כוונה כאילו ילדים. איזה קטע. טוב, נעצור פה להיום. ילדים, אני ממש מתגעגע אליכם. מקווה שניפגש מהר, אוהב אתכם להתראות. ילדים, האם האחים קינו אחד בשני? האם ראובן, שמעון ולוי היו עצובים מהברכה של אבא שלהם? ומה שהיו שמחים. ולמה? להתראות. תראו ילדים, פה יש מפת ארץ ישראל על פי חלוקת הנחלות של השבטים. תראו, שבט שמעון יש נחלה בתוך שבט יהודה. ושבט לוי אין לו נחלה בפני עצמו, אלא הוא מפוזר בכל ארץ ישראל. זוכרים בכיתה שהבאתם לצביקה הרבה כיפות?